אוקיי, מה איתה? אמא שלי... את יודעת שעוד כמה שנים לא תהיה לך את הבעיה הזאת. נכון. היא עוזבת. לא מעט, כן, לא מעט שנים. זאת אומרת, אוטוטו זה קורה. חכי כמה שנים, הבעיה נפתרת מעצמה. בינתיים, כל פעם שאני רואה אותה... למרות שזה לא נכון, כי יכול להיות שגם שהיא תגיע לבית קברות היא... בחלומות שלך היא תופיע. בחלומות שלך. נו, נו, יאללה, מה איתה? מה הסיפור? טוב, יש לך בעיה עם השלך? כן. מה הבעיה? הבעיה היא שאני לא סובלת אותה. טוב מאוד. מה הבעיה בזה? לא סובלת אותה, כאילו... מה את רוצה? תגידי, איפה את רוצה שאני אקרא בשיחה? לא מרגישה שהיא תומכת בי. שהיא שם בשבילי, זהו. לא מרגישה שהיא שם בשבילי. זה משהו. כולם רוצים שהיא תהיה שם בשבילך. היא לא שם בשבילי. בדברים אפילו הקטנים, נגיד, אני באה... אני באה... אני באה, נגיד, פותחת את המקרר, כאילו, הלו, מה עשיתי, כאילו? כאילו, במקום שהיא תשמח, שבאה, וזה כלום. כן, כן, גם לא שאני באה ל... כן, כל הדבר, מה את פותחת עם כבר? כאילו, שווה יבד שלה. בדיוק, בדיוק, זה היחס. אל תדרכי על השטיח, עכשיו זה ניקיתי. כאילו, צריכה לשלם הכרטיסי כניסה לפני שנכנסת אליה. כן. וגם אז לא בטוח שתקבל אותך. בדיוק. כאילו, רק לא נעימה להגיד לך, אני לא רוצה שאתה רואה. אתה בואי יותר, לא רוצה לראות אותך בעומר. אבל לא. למרות שזה עוד יותר גרוע, כי היא צבועה גם כן, כי אם לא תבואי, היא תגיד למה היא לא באה. זה מה שקרה, עשיתי אליה חרם, ולא באתי, ואז את לא באה לאמא שלך, אני יכולה למות ולא תבואי אליה, ואז רגשי ישר. נכון, זה הצביעות, זה הצביעות. היא גם תתלונן על זה שאת לא באה, וגם כשתבואי תתלונן על זה שבאת. ותעיף אותי, מה יריע לנו, מתי את הולכת הביתה כבר? למה את חושבת שהיא הביאה ילדים? טוב, טוב, לא משנה, יאללה, מה הבעיה, מה את רוצה? למה, באמת, למה היא הביאה את זה? אני מוסר. שאלה מעניינת. מה את רוצה? למה את הביאה? טוב, בואו נדבר על זה, חברים. עשה להיריון. חברים. למה לי בכלל יש לי ציפייה? השאלה היא כזאת, מה בכלל אני מצפה ממנה, כאילו? למה אני בכלל מצפה ממנה שהיא תהיה יותר מאשר השכנה שלי? טוב, את רוצה למצוא שאיתה איך מוצאים? כן. אנחנו מנסים לפענח מה עומד מאחורי מה שהיא רוצה מאמא שלה, אחר כך תשמיע את זה למי שצריך לשמוע. אבל את לא משמיעה לו את זה יותר. לא, היא פחדת, היא פוחדת. היא כבר ממש נכנעת לקטע שהיא לא... תשובה פשוטה, תשובה פשוטה, תשובה פשוטה. קחי את המשפט, תגידי אותו מההתחלה. אני רוצה שאמא שלי, תגידי את כל המשפט. אני רוצה שאמא שלי... מה את רוצה שתהיה? יפה. אני רוצה שאמא שלי תאהב אותי. איזה מילה תתרכזו? אני רוצה... שאימא שלי תאהב אותי. אם הייתי אומר שאת צריכה למחוק מילה אחת במשפט, איזה מילה היית מוחקת? שלי. בואי נחשוב על זה, בואי נחשוב. זה ישר אינטואיטיבית. רגע, חכי. אני שואל שאלה, אני רוצה שאימא שלי תאהב אותי, ואני רוצה שאימא תאהב אותי, גם אימא שהיא לא שלך? לא, לא, אני מדבר בצינות, תנסי להבין. את צריכה לוותר, אם אני אומר לך, תקשיבי, את צריכה לוותר על מילה במשפט. איזה מילה היא מורידה? כדי שהמשפט יהיה מה? כדי שעדיין תוכלי להזדהות איתו. לא, סליחה, שכחי. אם אני אומר לך, מה המילה הכי פחות חשובה? בוא נפנתך, נגיד, אני רוצה שאמא שלי תאהב אותי. איזה מילה אפשר למחוק? שלי? נגיד, אמרתי שאני... מחקנו, אוקיי, מה נשאר? אני רוצה שאמא תאהב אותי. יפה, עכשיו צריך למחוק עוד מילה. אני רוצה, זה אותו דבר, אפשר לוותר על אחד מהם. לא, תגיד לי, מה? את יכולה לוותר עליהם? להגיד, אני... זה לא פה, זה פה. תמיד את הרגיל. אני רוצה שאימא שלי תאהב אותי. שש מילים. איזה מילה הכי... חכי רגע, אי אפשר לוותר. תאהב. רגע, חכי. אותי. חכי רגע, סבלנות. אני מסביר לכם תרגיל. אני מסביר לכם עכשיו תרגיל, איך מגיעים מהלבוש, איך מגיעים מהאפשרי למחויב, איך מגיעים מהלבוש למהות. זה התרגיל, איך לוקחים משפט ומגיעים לשורש שלו. אני רוצה שאמא שלי תאהב אותי. אוקיי, הבנו. עכשיו, איזה מילה אפשר למחוק? שלי. מחקנו. אז מה נשאר? אני רוצה שאמא תאהב אותי. כשאת אומרת שאמא, את מתכוונת שאמא שלי. כן. אוקיי. ואם זה תהיה אמא אחרת שתאהב אותך? אוקיי. עכשיו, צריך למחוק עוד מילה. איזה מילה עוד אפשר למחוק? אותי אולי. אני רוצה שאמא תאהב? היא אוהבת את עצמה, את השכנים, את הסרט הטלוויזיה.
יפה, אז לא את המילה הזאת. איזה מילה את יכולה להוריד? איזה מילה את עדיין יכולה להוריד? תחשבי. לא, מה, אני, שאמא תאהב אותי. מה, את רוצה, את לא רוצה, כן? זה איבדנו את כל המשמעות כבר. אז אם נוריד את המילה רוצה, איבדנו את המשמעות. אני לא את הרוצה. אני רוצה שאהבו אותי. אני רוצה... אני אי אפשר להוריד. רוצה אי אפשר להוריד. את האמא אולי? תאהב אי אפשר להוריד. אותי אי אפשר להוריד. את מה אפשר להוריד? את האמא. את האמא, אוקיי. אז אני רוצה... תאהב אותי? כן. מי תאהב אותי? מישהו. מציאות. את רוצה שמישהו אהב אותך. תדביקי מה שאת רוצה. במקרה, הכנסת את אמא שלך. אתה יכול להגיד, אני רוצה שיאהבו אותי. אומרת, למה את... שזה גם בעיה. זאת אומרת... זאת אומרת, כשאת אומרת אני רוצה שאמא שלי תאהב אותי, זה בעצם לבוש של אני רוצה שיאהבו אותי. נו, אז תקשר לי את זה לאמא. אז במקום להגיד, אבל לא נעים לך להגיד, בגלל שאת כופרת את האיסית, את כופרת בכך שהכל אפשרי, לכן את אומרת, איך אני יכולה להגיד שאני רוצה שיאהבו אותי? מה, הקיר יאהב אותי? מה, איך הקיר יכול לאהוב אותי? טוב, הוא לא יכול לאהוב אותי, אז מי יכול לאהוב אותי? אמא שלי, שאמא שלי תאהב אותי. כי כאילו כל השעה... את בן אדם גרוע ביותר. זה ידעת את זה או שאני מחדש לך? לא, ידעתי. ידעת את זה, יפה. אז הנה, הזכרתי לך. עכשיו תקשיבי. אני אסביר לך על מה אני חושב. אל תסבירי לי, אני אסביר לך מה אני חושב. עכשיו תקשיבי. אני רוצה, אני מסביר לך. את בדפוס שלך, כשאת לא יודעת איך לעשות משהו, את אומרת אי אפשר. נכון? לא, כבר לא. כבר? תתפלא. יש דברים שאת כל כך בטוחה שאי אפשר, שאת אפילו לא, שאת אומרת, לא, אבל זה בטוח אי אפשר. לא, כל מה שאת חושבת שאי אפשר, הפך להיות אפשר. הכל. קיר, אפשר לעבור דרך דרכו? לא. כביכול אפשר, כן. את בטוחה שאי אפשר? לא בטוחה. הקיר הזה, את יכולה לעבור דרכו? תסתכלי על זה, את יכולה לעבור דרכו? כרגע אני לא חושבת שאני יכולה. למה את חושבת שאת לא יכולה? למה את לא חושבת שאת יכולה? כי כרגע לא מרגישה שזה אפשרי. ולמה את לא מרגישה? לא רואה בחושים שזה אפשרי. אולי אפשר. ואין לי גם, אין לי מחשבה. אולי אפשר, איך את יודעת שאי אפשר? אולי אפשר, אולי אפשר. כרגע אין לי את המידע הזה. אני חושבת שאין לי את המידע הזה כרגע. אז למה את חושבת שאי אפשר? תגידי אין לי את המידע, תגידי אני לא יודעת. אז כרגע אין לי את המידע הזה. אז אולי אפשר. אולי אפשר? אז למה את לא יודעת? אין לך את המידע שמה? איך לעבור דרך הקיר, כרגע. ויש לך את המידע שאי אפשר? כן, כי אני... הנה, אני... עכשיו עם החושים... עכשיו ניסית. כן? ולפני שניסית... לפני שניסיתי... ואת התיאוריה. ידעתי שזה... רגע, ואולי עכשיו אפשר? הנה, אני נוגעת. אולי בצד השני אפשר, אולי משם אפשר? זאת אומרת, עד מתי שיש שם חשש, זה יכול להתבסס על הדיבור שלנו? לא, אני מנסה להגיד משהו. אם אני מנסה להגיד... רק אתה נעשי שם, אבל שם עשו שיפוצים לא מזמן. טוב, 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 טוב. אני מנסה להעביר מסר. הסיבה שבן אדם מצפה שאימא שלו תאהב אותו, היא פשוטה. בן אדם, את האמת, הוא מצפה שכולם יאהבו אותו כל הזמן באהבה אינסופית ללא תנאים. זה מה שהוא מצפה. אבל הוא פשוט חושב שזה לא אפשרי. אז לא נעים לו להגיד, אני רוצה שכל העולם יאהב אותי כל הזמן. לא נעים לו להגיד, אני רוצה שהכלב של השכנים יאהב אותי, ואני רוצה שהשמש תאהב אותי, ושאני רוצה שהמנהל בנק יאהב אותי. זה מה, אני יכול לא לקבל. כי גם כל החיים אתה חווה שאם, כדי שאהבו אותך, אתה צריך... יש עוד נקודה. לעשות. רגע, יש עוד נקודה. כן. את הבנת את הנקודה הראשונה בכלל? כן. מה אני את הנקודה הראשונה? הנקודה הראשונה שבעצם כל אחד בעצם מצפה שכולם יאהבו אותו. לא רק אמא שלו. מי זה כולם? כולל מי? כולל הכל, כולל הקיר, כולל השולחן. המוכר במכולת, את מצפה? בלב שלך? אני רוצה להיות נקודת הנחת הדבר. תבדוק, תבדוק. אני לא מצפה שהקיר חושב שאני אוהב אותי, והמוכר במכולת גם לא... היית רוצה להיות מפורסם. אם הייתי עכשיו... אם הייתי נותן לך... רגע... לא. אם הייתי נותן לך את האופציה, כשאתה נכנס למכולת, הוא אומר לך, אהלה, מה שאתה רוצה כך, לא משלם. היית רוצה? למה שהוא יעשה את זה? כי הוא אוהב אותך, לא? אבל הוא לא אוהב אותך מסוים. אם נגיד הנכד של הבעל מכולת נכנס, אומר לו, אל נסבא, אומר לו, קח מה שאתה רוצה, אל תשלם. לא, אין לי בעיה, שנייה, שנייה. רגע, אבל אני שאלתי שאלה ספציפית. רגע, שנייה, אבל... על מה שאלתי? אתה שאלת אם, אתה אמר לו, בן אדם מצפה, זה לא נכון. לא מצפה במודע, מצפה בתת מודע, לא במודע, בפת מודע, אף אחד לא מצפה. אני חושב שכולם צריכים לאהוב אותי, זה לא נכון.
זה מה שאומר מצפה. מה זה מצפה? לא, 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 לא צריך. הוא רוצה. אם היית עכשיו יושב עם אלוהים, ואלוהים אומר לך, מה שאתה רוצה להיות לך, לא היית אומר לו, אני רוצה שכולם יאהבו אותי, כל מה שאני רוצה, יתנו לי. ברור שכן. אם עכשיו הייתה לך את האפשרות שכולם אוהבים אותך, זה דבר ראשון שהייתי רוצה. הראשון? יש משהו לפניו. חכי רגע, אני עובר שלב שלב. לא, אני לא מסכים בקטע. כולם יבואו לי מבני, לא, אני לא חושב שהייתי רוצה לדבר כזה. למה? איזה נזק זה יכול לגרום לך? זה לא יכול לגרום נזק, אבל זה לא משהו שהוא חיוני בשבילי. לא חיוני. ואם תהיה לך את האופציה... יש רק יושב לפני זה. יפה, יפה. אוקיי, ואם תהיה את האופציה, אתה לוקח, או שאתה אומר, עזר, אבל לא צריך, מיותר. תראה, אני מעדיף לחיות בהרמוני... תענה למה ששאלתי, לוקח או לא לוקח, עכשיו יש אופציה. יש שני מסלולים לחיות את החיים. אחד, שכולם אוהבים אותך כל הזמן בלי תנאים, שתיים, שאוהבים אותך עם תנאים. מה אתה לוקח? איזה מסלול? בלי תנאים. יפה, זה הכל, מה אתה מסבך? עכשיו, למה הוא לא קם בבוקר ושואל את עצמו איך אני גורם לכולם לאהוב בלי תנאים? מה זאת אומרת? כאילו, מה? מאיפה הבאת את הרעיון הזה? מה אתה מדבר? למה שם מנהל בנק אוהב אותי בלי תנאים? למה שחברת חשמל אוהב אותי בלי תנאים? למה שהשכנים ילמדו אוהב אותי בלי תנאים? למה? מה קרה? מאיזה סיבה? אז הוא מבטל, אז הוא אומר, טוב, אז מי אוהב אותי בלי תנאים? צריך למצוא מישהו, לא? אמא שלי, או, מצאנו. אני רוצה שאם תהיה אותי בלי תנאים. לפחות היא הביא אותי לך את זה. שהיא תשלם על זה. נכון. נכון. זה כאילו. אבל מה באמת אתה רוצה? אתה רוצה שכולם יעברו אותך בלי תנאים, זאת האמת. עכשיו אני אקציל לכם את זה עוד יותר. מי שיתעמק בזה, לא רק שהוא רוצה שיעברו אותו בלי תנאים, הוא רוצה שיעברו רק אותו בלי תנאים. ואת השאר לא? את השאר לא. רוצה להישאר בלי אחים. כי אם, כן. כי אם יעברו את כולם בלי תנאים, זאת אומרת, זה כבר לא שזה כבר מה הזמן, זה כבר לא חוכמה. לא, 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 לא. וגם אותך זה לא שווה. גם אותך זה לא שווה. רגע, אחד אחד. אתה גם לא תקבל את זה, זה לא משנה. זה שאלה. סתם. למה אתה מלין להם זה מראש? טוב. לא, זה יפה אבל, מה שאמרת. כי אתה דיברת על הריבוי, ואז ראית את ה... כאילו יש את הריבוי, ויש את האחדות, אבל זה אותו דבר. איזה ריבוי ואחדות? כאילו אם יעבו את כולם באותו... אם כולם יעבו אותם במידה שווה, זה אותו דבר כמו שעברו אותך במידה שווה. לא מסכים לך. אני עצמי שאני חיפשתי את עצמי, אז זה היה שלב שהבנתי שאני רוצה שכולם, שאני רוצה ש... אני רוצה להרגיש שאוהבים אותי בלי תנאים, לא אכפת לי מי, שאני יודע שיש מישהו שאוהב אותי בלי תנאים, אחר כך נראה מה לעשות עם זה, אז גיליתי שהמציאות אוהבת אותי בלי תנאים, המציאות בשום שלב לא התקשרה להגיד לי אתה לא בסדר, בשום שלב. מה זה המציאות? מה זאת אומרת? כן, אבל אני אוהבת את כולם גם. אף אחד, אבל אמרתי כן, אבל זה את כולם, זה לא חוכמה, אני רוצה להרגיש מיוחד, זה כבר לא נקרא אהבה. לא, אבל אנשים, ואנשים אהבו אותך. אמרו לי, תחפש, תתאמץ, תזיע. הרגשת שאנשים אוהבים אותך ללא תנאים? כן, היה שלב. כן? כן. שכולם אהבו אותך ללא תנאים, הרגשת בהרגשה? כן. איך? זאת האמת, אבל לא? את לא עובדת בלי תנאים? איך? את לא עובדת בלי תנאים? צריך לבדוק מה זה אהבה בלי תנאים. בדיוק. מה זה אהבה בלי תנאים? יש שלב שבו מבחינתך את חובה שאת ראית בחנות הרהיטים. אפשר להגיד שהרהיטים האחרים לא אוהבים אותי, שונאים אותי, יש להם משהו נגדי. הם מקבלים אותי איך שאני בלי תנאים. למרות שקנית בחנות המקבילה. לא, אתה עצמך ראית. כן. אתה עצמך עכשיו, נגיד שעכשיו היית חושב שאתה... אחד מהרעיתים שיש בחדר. אז מה שייך להגיד, הוא לא אוהב אותי, מי לא אוהב אותך? אפשר, בוא נתקדם בסיפור, חברים, עברנו נושא. אוקיי. אז חזרנו לאימא. אני הולך במסיבה שאת רוצה שאימא שלך תאהב אותך, וקשקוש. את רוצה שיאהבו אותך בלי תנאים. ולא, את לא יודעת מי אוהב, את היית יכולה, את מעדיפה שכולם כל הזמן, מעדיפה שבלי תנאים יאהבו אותך בלי תנאים. כי אם אני אומר לך, אוהבים אותך בלי תנאים, אבל בתנאי שזה הוא, אומרת, לא, אני רוצה שכולם בלי תנאים יאהבו אותי. זאת אומרת שזה אין סוף אין סוף. אני רוצה לחוות אהבה אינסופית באין סוף זמן. באין סוף מקרים, באין סוף מקומות, בלי תנאים. תמיד, לנצח. כן, ובו זמנית זה גם לא מספק אותך, את רוצה גם רע, כי את רוצה להרגיש את זה. ואם יהיה לך רק אהבה, לא תדעי שאוהבים אותך, אז אני צריכה שיסנאו אותך, כל הסיפור. אוקיי, אז רגע, אז... רגע, בוא נראה איפה ממשיכים מכאן. עכשיו, אלא מה? שהבן אדם אומר, אין מצב שכולם יבואו אותי בלי תנאים כל הזמן. טוב, צריך למצוא מישהו. אוקיי, אימא שלי. אוקיי. ואז מלבישים על אימא. יפה, ואז דבר, את אימא שלי לא אוהבת אותי בלי תנאים. מה היא חייבת לך? מה היא חייבת לך? זהו, אבל יש פה איזה... יש לך חושה חושי. היא חייבת לי... היא חייבת לך? לא, היא חייבת לי, כי היא זאת שהביאה אותי לא
קודם כל מי אמר, אולי את רצית לבוא? את רצית לבוא. את רצית ואת אמרת, אני רוצה להיוולד פה. דווקא לאמא. דווקא לזה. מי אמר את זה? אני אומר לך. לפני כן. אולי כן. אולי כן. אולי בכלל את הולדת אותה. אולי בכלל את עכשיו חולמת חלום, את גורמת לה להביא אותך. אז איך, אוקיי, אז השאלה שלי היא איך אני משנה את הזה? איך אני משנה את ההסתכלות? איזה הסתכלות? אז זאת, שכאילו, אני רוצה להסתכל על זה אחרת בצורה אמיתית. מה האמת? מה האמת של מה? של אמא, של האמא. יפה, רציתי שהיא תרוץ לזה, איזה אמת, מה את מבלת עם מוח? אני אסביר לך, בא לא באמא שלך, שכחי אמא. אין אמא. אמא שלך מתה מתי? לא קיימה. לא נולדה אף פעם. לא נולדה אף פעם. את פה לבד בעולם, כולנו זה משחק מחשב, את היחידה האמיתית, כולנו פה רובוטים. את צריכה לדאוג לעצמך, לצאת החוצה איכשהו. אוקיי. יש כזה בסרטים שלפעמים כאילו אתה נבלע לתוך משחק, ואתה יודע שכולם סביבך זה רובוטים, ואתה איכשהו צריך לצאת לעולם האמיתי. כן. את פה לבד, שכחי, את לבד, בודדה, אפילו אני רובוט שאני מדבר איתך. קשה לך להבין את זה, את לא יכול להיות, אין מצב. אז איך אני יוצאת מהעולם של הרובוטים האלה? שיצרתי לעצמי כאילו מהאשליה הזאת שאני בעצם מלאית. יש פה בעיה רצינית. יש פה, זו שאלת השאלות. עכשיו בוא נתקדם. אז מחפשת את האמת, ובוא נתקדם. אוקיי, ואז אני שואלת, אוקיי. רגע, חכי, את אומרת, אני רוצה שאמא שלי תאהב אותי. הבנו שזה לא אני רוצה שאמא שלי תאהב אותי, זה אני רוצה שיאהבו אותי בלי תנאים. כמה שיותר, ואם אפשר, תמיד. כולם, כל הזמן, בכל מה וכו'. עכשיו, בוא נלך פנימה. במקום אני רוצה שכולם יאהבו אותי בלי תנאים כל הזמן, אם נעשה את זה יותר מדויק, מה יש מאחורה? אני רוצה לאהוב את עצמי. אני רוצה לאהוב את עצמי. כי אם אוהבים אותך ואת לא אוהבת את עצמך, זה נתן משהו? לא. זאת אומרת, את לא רוצה שאוהבו אותך, את רוצה שאת אוהבי את עצמך. אבל זה בדיוק אותו דבר. אם הייתה לך אמונה, אם הייתה לך אמונה, עכשיו אני בעד האמונה. אוקיי. אם הייתה לך אמונה, אז היית מאמינה. אולי אני יכולה לאהוב את עצמי גם בלי שאוהבו אותי. אבל אתן לך אמונה, את אומרת, אין מצב, איך אני יכולה לאהוב את עצמי? אני צריכה שאוהבו אותי כדי לאהוב את עצמי. אז אני לא, אני כבר עכשיו מאמינה. רגע, עכשיו זה נתחיל מההתחלה. הבן אדם רוצה לאהוב את עצמו, אבל הוא לא מאמין שהוא יכול לאהוב את עצמו, הוא אומר, אני אוהב את עצמי סתם, למה שאני אוהב את עצמי? אז הוא אומר, אני צריך שאוהבו אותי, אבל למה שאוהבו אותי? אמא שלי, הביא אותי, טוב שהיא תאהב אותי, כדי שאני אוהב את עצמי. אוקיי, עכשיו אם אני אוהב את עצמי. יש נקודה שלפי מה שאני רואה עכשיו, מה שאתה אומר זה נכון, אבל קדם לזה שהיא תרצה את מה שהיא אומרת עכשיו שאוהבו אותי, או שאמא תאהב אותי. קדם איזה תשתית שממנה היא צמחה בכלל. זה לא משנה. כרגע, כרגע... אבל היא צמחה מאיזשהו מקום שיוצר לה את השאלה. כשהיא נולדה, תראה, זה לא משנה. תקשיב, כרגע, ברגע הזה... תראה, כרגע... תראה, כאן זה לא פסיכולוג. זה לא פסיכולוג, אנחנו בודקים מה עשית 50 שנה. לא, אני מסביר לך משהו, זה לא משנה. בא בן אדם, יושב, אומר, תראה, כרגע אני מרגיש שאני רוצה שאמא שלי תאהב אותי. למה? למה כרגע אתה רוצה את זה? כי כרגע אתה רוצה להרגיש שאוהבים אותך. יותר פנימה שאתה רוצה... לא אכפת לי איך זה נוצר, לא אכפת לי איך זה נוצר. מה המצב כזה? זה לא נותן פן ראייתי או... אבל לא צריך את זה, אבל לא צריך את זה, זה מיותר. אני אסביר לך דוגמה, אני אסביר לך. אני אסביר לך, הבנתי מה אתה אומר. נגיד בן אדם, נגיד נפצע. והוא, נגיד, נחתך. עכשיו הוא בא לרופא, אמר לו, מה לעשות? אמר לו, בוא נעשה לך קשירה, נגיד, שלא תדמם. אמר לו, רגע, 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 אני צריך לספר לך איך נחתכתי. אמר לו, זה לא משנה איך נחתכת, אני מסביר לך, אני צריך לקשור קודם. אמר לו, לא, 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 אני צריך לתת לך אינפורמציה, לא, אתה לא יכול, אני צריך לתת לך אינפורמציה. תגיד לך את האמת, שפה אתה טועה. כי ברגע שאתה בא אחרי חתוך באמת במציאות מסוימת, שואלים אותך מה נחתכת, אני יודע ששואלים. איך זריקת את המחוץ? אני גלה לך סוד, אני יודע ששואלים. אז מה? זה לא בדיוק. אבל זה בדיוק לא נכון. כי אם רואים שנגיד אתה חתוך פה, לא שואלים. קודם כל רוצים. אחר כך נשאל. אחר כך נשאל. אבל מה יפה? שאצלי, אם אתה סתמת, אתה כבר לא צריך לשאול. זה כבר לא משנה. לא משנה אם הקרה. אם הוא לא משנה. בא בן אדם... נסגר אותי כתובה. כן. בא בן אדם, אומר לך, נגיד שאני מחלק כסף בחינם. בא בן אדם אומר, אני צריך כסף. עכשיו, אני אומר לו, טוב, כמה אתה רוצה, אני אתן לך. אומר, לא, לא, תספר לי קודם כל. הוא אומר, אני רוצה לספר לך איך איבדתי את הכסף. אני אומר, זה לא משנה, אם אתה ניתן לך.
לא, לא, אני לא מעלה, אני צריך לספר. אמרת, זה לא משנה, אני אתן לך, מה אכפת לי חיבדת אותו? ברגע שאני מביא לך את הפתרון, זה פתרון כל כך טוב, שלא משנה איך נקלעת לבעיה, יצאת ממנה. אתה יודע שהשכל הזה שאתה מדבר עליו הוא מאוד שימושי בקשר של הדתות? ש? שהמימון והתרומות, לא משנה מאיפה הוא באים, אנחנו עכשיו צריכים להשתמש. אנחנו נסדר לך אותו. לא, לא, כי הרב... למרות שזה נכון ככה. זה בדיוק ככה, כי היה לי ויכוח עם הרב פינטו, מאשדוד על המצב. כי מאיפה הוא לקח מימונציה של כסף, הוא כסף שאני יודע אישית שבא מלוכלך. וזה לא עניין אותו, הוא לקח, הוא אומר זה תורם, זה לא משנה מאיפה הוא בא. עכשיו נשאר, זה נותן דה-לגיטימציה, למרות שיש דברים על חשבון... אני מנסה להעביר, אני מנסה להגיד מסר אחר, אני מנסה להגיד שהפתרון פה כל כך טוב, שלא משנה איך נקלעת לבעיה, אם הבנת את הפתרון, הסתדרת. לא משנה לי מה קרה קודם, לא משנה מה עשו לך, כמה התעללו בך, מה עברת, מה חשבת, לא משנה. רגע, אז מה הפתרון פה? זה כמו לדוגמה. רגע, זה כמו לדוגמה. נגיד שיש לך מסמך וורד, ואתה עכשיו רוצה למחוק את מה שכתוב בתוכו, לא משנה מה כתוב, אם אתה עושה קונטרול A ודילית, זה נמחק, לא משנה מה היה כתוב קודם. יכול להיות שכתוב ככה, לא משנה, לא אכפת לי מה, אתה לא צריך להסביר לי מה כתוב. אני מסביר לך, תלחץ דילית. עושה קונטרולי ודילית, לא אכפת לי מה כתבת, איך כתבת, לא משנה, אתה רוצה להעלים את הקובץ, דילית, לא משנה לי מה יש בתוכו, זה לא מעניין, דילית, לחץ, נעלם. אז זה מה שאתה אומר ש... הבנת המצב, הרגע של הרגע הזה, תפתור אותך מכל הברדק, לא משנה איך הגעת לכך. אז הבנת המצב, אז מה שהעליתי פה, בעצם מה שאני אמורה להגיד... אתה הבנת? אני הבנתי. מה שאני רוצה להגיד? אני הבנתי שבאותו רגע שאתה מקבל את הסוג בעיה או סוג פתרון, תתמקד כאן ועכשיו לאותו נושא בלי לפרט על המידה, מאיפה זה בא. אני אומר, הפתרון הספציפי פה, אם אתה תבין אותו, אז לא משנה איך הגעת לפה, לא משנה. זה הפתרון, תיישם סגר. לא, זה הנקודה, לא משנה. כן, שזה פתרון טוב. אבל בוא נדבר על המקרה הזה. הלכתם להתפזרתם לי. תגידי, את לחוצה? אנחנו מנסים לבדוק את הריכוז שלך. זה אותו דבר, אנחנו מדברים עלייך. לא, אז בוא נדבר, בוא נחזור רגע על האימא. למה שלנו? לא קיבלנו אותה. הגענו לעניין הזה שבעצם הבן אדם אוהב, רוצה לאהוב וסופר את עצמו. כן, ו? אוקיי, יפה, לאהוב את עצמו. ומה הבעיה בזה? למה שתדבר על זה? איך אתה אוהב את עצמך? למה שתדבר על סחר? זה נושא שיחה. לא. למה? למה כן? מה? כי זה כמו קים. אני רוצה לעבור דרך קים. לא, קודם את אמרת, לא קיבלנו. דיברת בלשון הרבים, תגידי כי לא קיבלתי, לא כי לא קיבלנו. אני קבוצה עשתה אותם. לא קיבלנו. דברי בשם עצמך. תגידי, אני לא קיבלתי. לא קיבלתי. למה אני אסביר? בן אדם רוצה לאהוב את עצמו. הוא לא מאמין, תני לי להמשיך, הוא רוצה לאהוב את עצמו, הוא לא מאמין שהוא יכול לאהוב את עצמו בלי תנאים, הוא לא מאמין שהוא יכול לאהוב את עצמו, אז הוא אומר, אני צריך שיאהבו אותי כדי שאני אוהב את עצמי. ואז הוא אומר, אבל מי אוהב אותי? אמא שלי. אז הוא אומר, למה אמא שלי לא אוהבת אותי? והוא בעצם בא להגיד, למה אני לא אוהב את עצמי? יפה. עכשיו, מה עושה? איך מתקדמים? זה החיים האלה קשים מאוד. החיים האלה... איך מה לא מתאים למשפט, כמה שאפשר לצמצם, כדי להגיע לשורש של מה שנשאר. אז אנחנו נזרום עם השיטה הזאת. זו השיטה שזמן. אני רוצה, נכון, בוא נמשיך ליישם אותה. אני רוצה לאהוב את עצמי. איזה מילה אפשר להוריד? אולי את עצמי. את עצמי. אולי לאהוב. לא. בוא נתקדם לך בסיפור. מה שצריך לעשות זה להטיל ספק. לשאול, אני באמת רוצה לאהוב את עצמי? למה אני רוצה לאהוב את עצמי? מי אמר שאני רוצה לאהוב את עצמי בכלל? מאיפה נכנסתי למחלה הזאת? מה, אני חולה נפש? למה שאני רוצה לאהוב את עצמי? באיזה סיבה? מה, אני פסיכופת? למה שאני רוצה לאהוב את עצמי? אני רוצה להרגיש אהבה. למה לי? להרגיש אהבה? למה לי? למה אני חייב להיות כמו אלוהים שהוא רק אהבה? מה פתאום? אני רוצה שנאה. יש אלוהים אהבה, אני אחראי על השנאה, אני השטן. מה קרה אהבה? מה חייב רק אהבה? זה לא מתוק. אז מה? אני אחראי על המרירות. האגף אמר. אני מסביר עוד פעם, בן אדם אומר, אני רוצה אהבה, רוצה להרגיש אהבה, להיות באהבה, למה לך אהבה? בשביל מה? כמו שוקולד. למה אתה צריך שוקולד? תאכל רעל. ותחשוב שזה שוקולד. תאכלך. לא, ותמות מזה, ותערוק את עצמך מזה, למה לא? או שתהנה מהשנאה. למה לא? אתה יודע, זה לא מסתדר לי, לא... אני מאחל לך שום אחד כל כך תשנאי. אני מאחל לך שום אחד כל כך תשנאי.
אני גם סובלת. לא, שתסנאי, תסנאי. תתענגי על השנאה. זהו, תסנאת לי, אבל אני סומד. את כל הרוע שבך תוציא על עצמך. ומה אני אעשה עם כל השנאה הזאת? אז מרוב שנאה שלך על עצמך, תשמידי את עצמך ואת כל העולם. שאחר כך לא אמרתי לה תשמידי את העולם ואת עצמך. אמרתי לה תשמידי את עצמך ואת העולם. אם תשמידי את עצמך, גם העולם יעלם. כן, אבל למה לא דרך אהבה? אבל רגע, אי אפשר דרך אהבה להגיע לזה? תקשיבי, אני מסביר לך, את אכולת שנאה. את צריכה אהבה. עכשיו, במה מתבטא השנאה שלך? בזה שאת רוצה אהבה. זה שאת רוצה אהבה, זה רק בגלל שיש בה מלא שנאה. למה את צריכה אהבה? למה מי שונא אותך? למה את כל כך שונאת שאת צריכה שיאהבו אותך? כמה אתה אמרתי עכשיו? למה אני כל כך סורי? כי היא באה מתוך מהלך כזה. כשאני אומר לך, תפסיקי לחפש אהבה, זה אני בעצם אומר לך, תפסיקי לשנוא את המציאות. כי מי שאוהב את המציאות לא מחפש אהבה. זה הכל טוב. אלה שמחפשים אהבה, זה רק אלה ששונאים. הם כל כך שונאים שהם מחפשים אהבה. הם כל כך לא רגועים שהם הולכים לעשות מדיטציה כל יום. אבל איך אפשר לאהוב את המציאות? איך אפשר לאהוב את המציאות? אם אתה... סבבה, זאת אומרת, שאתה לא רגוע. למה אתה צריך? למה? אני עושה חצי שעה מותר. לא כל יום בבקנס, חצי שעה מותר. איך אפשר לאהוב את המציאות? איך מותר על כל מה שאתה רוצה לעשות? תאכל, תשתה מה שאתה רוצה, תעשה. הרופא אמר זה בכל מקרה הולך למות. שאוכל לשתה מה שהוא רוצה. איך אפשר לאהוב פה את הכל? יש דברים שאני מאוד אוהבת במציאות. את שקרנית. יש דברים שאני אוהבת. איך אפשר לאהוב את הכל? נכון. ולשנוא את הכל? יש לך איזה יהודי, את יודעת איך? גם לא. גם לא. אני חוזר אותך. אני מנסה להעביר מסר. מסר של אהבת השנאה. מסר של שנאה אני מנסה. הוא אומר, אני מנסה להעביר מסר של שנאה. מסר של שנאה לעולם. את צריכה לקום בבוקר ולהגיד, אני שונאת את כל אלה שמחפשים אהבה. אני שונאת אותם. אוקיי. למה? למה? הסיבה שאני אסביר לך. לחפש אהבה זה רק כשיש בך שנאה. אם אין בך שנאה, אתה לא צריך לחפש אהבה. זה יותר פשוט מה שזה נדמה, למרות שזה נראה לא הגיוני, אבל זה יותר פשוט מה שזה אמת. כשעושים סדנת אהבה, זה בעצם אומר, כל מי ששונא את עצמו, שיבוא לפה. אז זה משליח על כל שאלה שאני צריך להגיד. מה זאת אומרת? מה שאני רוצה להשיג. אם אני רוצה להשיג משהו אחר. זה אומר שאין לך אותו. אז אין לי אותו. אז אתה נובע מחוסר של הדבר. תבוא על איזה שנאה. לא, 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 לא. אני מדבר על משהו ספציפי. כשבן אדם אומר, אני רוצה לאהוב את עצמי, הוא בעצם אומר, אני לא אוהב את עצמי. נכון. כמו שאני אגיד, אני רוצה מיניות, כי חסר לי מיניות. או אני רוצה בת זוג, כי חסר לי בת זוג. נכון. כשבן אדם אומר, אני רוצה אהבה, זאת אומרת שמה הוא מרגיש? חוסר. איך קוראים לזה? שנאה על הצד. שנאה. שכח? קוראים לזה שנאה. זאת אומרת, כשבן אדם רוצה אהבה, זה אומר שיש בו שנאה. כי אם הוא יש לו אהבה, למה הוא צריך לחפש שנאה? למה הוא צריך לחפש אהבה? מה שאני בעצם מנסה לומר, את מחפשת אהבה רק בגלל שאת שונאת את החיים. יפה. לכן, מה כן? אני... זאת אומרת, במקום לחפש אהבה, במקום לחפש אהבה, תנסי לחפש לשנוע פחות. עוד פעם, למה אני מחפש את האהבה? כי יש בי שנאה. כי אני שונאת את משהו מסוים. מה זה אומר? שבמקום לחפש אהבה, תחפשי פחות לשנוא. ואז אני יותר אוהב. במקום לחפש אמא שלך תאהב אותך, תחפשי שאוהבו אותך. במקום לחפש שאוהבו אותך, תחפשי לאהוב את עצמך. במקום לחפש לאהוב את עצמך, תחפשי פחות לשנוא. פחות לשנוא. בדיוק, אל תחפשי איך לאהוב, תחפשי איך לא לשנוא. איך פחות שונאים? מאוד פשוט, מאוד פשוט. נגיד אני שונאת עכשיו. את לוקחת משהו שאת שונאת. סתם, אני שונאת. את שואלת את עצמך, למה אני אותו? לא, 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 מה קרה? לא טעים לי, הורס את הבריאות. אז מה? בסדר, בסדר. הורס לך את הבריאות? אז מה, אז תהי חולה. מה הבעיה? לא, אני שונאת את החולי. למה? למה את שונאת את המחלות? לא. את שונאת את זה? נגיד. למה? כי זה עושה את החולה. אז מה? אז את צריכה לאהוב אותו, כי זה עושה את החולה. ואני לא רוצה לסבול בגוף. אז למה? למה? כי את שונאת את הסבל? כן. למה את שונאת את הסבל? שונאת את הסבל. למה את שונאת? לא נוח, לא נעים. למה, למה? אז מה? אז מה אם זה לא נעים? את צריכה לאהוב אותו. את צריכה לאהוב את הסבל כי זה לא נעים. לאהוב את זה שזה לא נעים? לא, את צריכה לאהוב את הסבל כי סבל הוא לא נעים. לאהוב את...
את הסבל, כי סבל הוא לא נעים. כן. למה שאני אוהב משהו שהוא לא נעים? למה שלא טוב עם משהו שהוא לא נעים? כי הכל נעים. לא, למה שלא טוב עם משהו שהוא לא נעים? למה לי? יש לי אפשרות אחרת. את אני אגיד לך למה לך. כי אם לא תאהבי אותו, יהיה לך עוד יותר לא נעים. אני אברח ממנה. תברחי. איפה תברחי? זה לא פוטר, זה כמו בחשיבה. אני אלך ליער, את שומעת בעצם. אני מסביר לך אותה. אני מסביר לך אותה. ואתה אומר, אין לי ברירה, אני חייבת לאהוב את המשהו הלא נעים. זה מחויב. לא, לא. אני שואל שאלה בסיסית. את לא נעים, יש לי שאלה, את שונאת להרגיש לא נעים או אוהבת להרגיש לא נעים? אני שונאת להרגיש לא נעים. למה את שונאת להרגיש לא נעים? למה? רק תגידי לי כי זה גורם לך לסבול. כי לפני שנייה אמרת לי שאת לא רוצה את הסבל כי זה גורם לך להרגיש לא נעים. אז את תגידי לי עכשיו, אני לא רוצה לא נעים כי זה גורם לי לסבול. למה את רוצה, למה את לא, למה את רוצה, למה את לא מוכנה להרגיש לא נעים? את מוכנה להרגיש לא נעים? לא. למה לא? זאת הפרעה. מה? הפרעה. אוקיי. את חושבת שאת יכולה לשנות אותה? ניסיתי ואני מנסה ו... אני יכול להגיד מה... תראי לי מה ששאלתי, את חושבת שאתה יכולה לשנות אותה? איך? יש פה שולחן? כן. יפה. תודה. לא, לא. כן, לא. כן. כן או לא. כן או לא, אוקיי. האם את חושבת שאת יכולה... אני שאלתי אותה, למה היא לא מסוגלת לקבל מצבים שהיא מרגישה לא נעים? שאלת אותה. אז היא התחילה לספר לי סיפורים. היא אמרה לי כי יש לי יפה, היא אמרה שיש לה הפרעה. אני אגיד לך איזה תשובה. חכי רגע. יש לי תשובה נוספת. נוספת? יש שלוש תשובות? כמה תשובות יש? מלא תשובות. 37? תקשיבי. 25. את לא רוצה דברים לא נעימים? את שונאת דברים לא נעימים? שונאת דברים לא נעימים. למה? כי אני חושבת שבאתי לעולם הזה לחיות באהבה, בהנאה, בכיף. לא לסבול. איך זה עונה לשאלה? אבל איך זה עונה לשאלה? למה אתה... אתה לא עושה הקשר? לא. אני לא חכם כמוך. אני לא מבין. זה דברים מורכבים מדי. אני שאלתי שאלה פשוטה. עשיתי הקשר. עשיתי הקשר. אני שאלתי שאלה פשוטה. כשאת מרגישה לא נעים, למה את שונאת את זה? האם את מבינה שאני בעצם מדבר איתך עכשיו דברי אהבה למציאות? כאילו לאהוב את הלא נעים. למה אתה שונא את הלא נעים הזה? למה אתה שונא אותו? תן לי סיבה לאהוב את הלא נעים. תן לי סיבה, אין לי סיבה. את רוצה שאני אתן לך סיבה לאהוב את הלא נעים? כן. אני אתן לך סיבה. כי הוא לא נעים. מה זאת אומרת? באת לעולם כדי... אני כאילו, יש לי שאלה. יפה, באתי לעולם כדי לחוות את רק את הנעים. אני רוצה שתתן לי סיבה אחת. תראי, את האמת אני חושב שאת צודקת. אנחנו חייבים לשנוא את הלא נעים. אבל תסביר לי למה, לא הבנתי למה. למה לשנוא את הלא נעים? למה? אם היא תגיד שהיא חונכה על שיטה כזאת שהסבירה לה... בוא נדבר איתך קצת. לא, לא בדרך. אז אני חלק את זה לשתי אלה... מה לא, מה אתה... זה כנקודה יפה. תן לי לדבר איתו קצת. אתה עם כל אחד דבר... טוב, שתהנה מה לא נעים. אתה אם לא נעים לך, אתה טוב לך עם זה או לא טוב לך? אני טוב לי עם זה, במידה ואני אצטרך להשתמש עם זה או לא להשתמש עם זה. מה זאת אומרת? זה אצלי... מי לא מדבר? מה יש לך? את רוצה כל כך... לא נעים לך, את לא מבינה, כשאת לא מבינה אותו זה לא נעים לך? לא נעים. תהני מזה. היא לא יכולה ליהנות, היא רוצה להבין. היא תלמד, היא תלמד ליהנות, אנחנו נכריח אותה ליהנות. זאת אומרת, אני לפי ה... אנחנו נגרום לה לסבול עד שהיא תהנה. לפי התפיסה, זה אצלי, במילים שלי, זה אומר לקבל או לא לקבל את הדברים. ואצלי מחולק הקטגוריה... לא, ליהנות מזה, אני רוצה שתהנה כשאתה לא נהנה. מה לדוגמה נגיד קורא לך שאתה לא נהנה? תן דוגמה נגיד, נגיד... סתם, שמאשנים לידי. נגיד, מאשנים לך זה קורא לך לא ליהנות. לא, טוב, בסדר. למה? אוקיי, אז למה שלא תהנה מהלחץ? אז נהניתי מהלחץ, זה שתי אפשרות של תוצאה. או אני מגיע לעשותה, או אני ממשיך להשתער. אוקיי, אז תהנה גם מהעשותה וגם אני אשתער. אז תהנה מזה. אני נהנה כיף, אחרי אפשר להשתער. אז נשאלת השאלה. כמה יש לי מרחב בחירה? עד הסוף. מה זה עד הסוף? אני רוצה להביא אותך למצב שאתה יכול ליהנות מכל דבר. זה שהשנו לידי ואני אקבל לחץ דם מזה, ויכול להיות שאני אגיע לסוטה. תגיד, איזה כיף, תמשיכו. ליהנות מזה? מה השכל בזה עכשיו? אני רוצה להביא אותך למצב שתהיה לך את היכולת. תלמד, רגע, לא שים לב למילה. אני לא אומר אני רוצה להביא אותך למצב שתהנה כשישדדו אותך.
אני רוצה להביא אותך למצב שתוכל ליהנות כששודדים אותך. שתוכל. תוכל להגיד, בא לי ליהנות היום ובא לי לסבול היום. יש לך תפריט, מה בא לי? לסבול היום? אני מתייחס לאירוע. שאתה לא רק בחירה, אתה יכול לבחור. האם אני רוצה ליהנות מזה? שבנעשה עשו. האם אני רוצה לסבול מזה? או שאני רוצה... שאתה יכול להגיד, וואלה, היום בא לי לסבול קצת. יש מצב שזה מי שאני אגיד את זה בעבר. אתה אומר לך, אני היום בבוקר בא לי תפריט צבל? גם את אומרת, רק את יותר גרועה ממני. למה? כי את כל כך נהנית לסבול, שאת גם גורמת לעצמך לשכוח שאת רצית לסבול. וככה את סובלת עוד יותר. את כל כך נהנית לסבול, את כל כך נהנית לסבול, שאת מזמינה את הסבל, גורמת לעצמך לסבול, וגורמת לעצמך לשכוח שאת רצית אותו, כי את מתענגת עליו. כי את אומרת, אם אני אזכור שרציתי אותו, אז אני לא אסבול ממנו. אז מי מתענג מזה? את. אבל איך זה שאני לא חווה את התענוג? בחוסר ידיעה. כי אם את תחווי את התענוג, את כבר לא תסבלי. לכן את גורמת לעצמך לשכוח. אם אני אחווה את התענוג... רגע, אם אני ידע שאני מזמינה את זה, אז אני כבר לא אחווה את התענוג של הסבל. אז כבר לא תסבלי. כי אז כבר לא תסבלי, אז איך תוכלי ליהנות? אני עדיין אסבול, למה לא? אבל אם את יודעת שאת בוחרת את הסבל, את כבר לא תהנה. למה אם אני יודעת? תכלס, תכלס. אם אני יודעת משהו, אני יודעת, אני יכולה להנות כל דבר. תכלס, אבל פחות. אני לא מבינה. תראי, את נגיד רוצה לסבול. נכון. אבל אם את תקום יום בוקר ותגיד אני רוצה לסבול, צריכי להרביץ לעצמך, אז את לא תהני כל כך. למה? כי את אומרת, אני רציתי את זה, אז אני לא סובלת. אבל את רוצה לחוות סבל. אז כדי לחוות סבל, את עושה משהו כדי שכאילו יתקפו אותך, ואומרת, לא, לא, אני לא רוצה. אז את אומרת, איזה כיף. קורה משהו שאני לא רוצה, איזה כיף. ואתה תמודה שלך, את נהנית מזה. אז איך אני עושה, עוד פעם, איך אני... אבל את רוצה את זה, למה לך? אני לא רוצה את זה. טוב, בוא נמשיך את השיחה. אפשר לא לרצות את זה? בוא נמשיך את השיחה. אפשר לא להסיע את תפריט סבל? לא, את... אפשר. אבל הסבל שלה היא בחוסר ידיעה שלה, לא, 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 היא רוצה לסבול, היא רוצה, והיא גורמת לעצמה לחשוב שהיא לא רוצה. עכשיו, איך אני לא רוצה? זה סבל להיות הממשי. אפשר להשתמש בזה בחוסר ידיעה שלה. שהיא שכחה שהיא רוצה אותו. שהיא הזמינה אותו. אוקיי, אז איך אני יוצאת מזה? זה בסך הכל, בסך הכל. זה בסך הכל, לפי מה אני מבין עכשיו, זה לפי מה תיחס שלי למצב. עכשיו בא עכשיו איזה בעיה, אני יכול... בפרקטיקה, ביום יום, לך כרגע, יש יכולת חלקית לשלוט ברגשות שלך. יכולת חלקית. חלקית. כן. אתה צריך, יכול להגיע למצב, שלא משנה מה קורה לך, אתה יכול להחליט מה אתה מרגיש. בא לי ליהנות מזה, אני נהנה מזה. בא לי לסבול מזה, נסבול מזה. אתה יכול לבחור מה להרגיש. אז אני מתכוון. ואיך מגיעים לזה? אני קורא לזה במתייחס שלי. אני מרגישה את זה. כן, אבל איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא יכול לבחור ליהנות מדבר רע? בזה שהוא חושב, בזה שהוא נזכר שהוא ביצע, הוא הזמין את זה. אבל איך הוא יכול להיזכר בזה? לגמרי משהו יזכר. אם עכשיו הוא נותן לי סתירה, סתם דוגמה לפי תפיסת הבנה שלי, עכשיו הוא כאן נותן לי סתירה. פעם הייתי מגיע לך. הוא מכה. מה? הוא מכה, לא מכה לא עוזר. כדי שיהיו את הממשי, נו. פעם בעברים אחרים הייתי קם מגיב בצורה אחרת בעברית. היום שהוא נותן לי סתירה, אני שואל את עצמי מה גיריתי אותו לקום לתת לי סתירה. לא, אני אומר יותר מזה. יותר מזה? שאתה אומר שאתה נהנה, איזה כיף, איזה כיף, הלוואי שימשיך. והמשיך. אתה אומר, הלוואי שימשיך. אתה ראית את סיטואציה כזאת? כן. כן. הנה אתה עכשיו, כל בוקר אתה מרביץ לעצמך. אני לא מרגיש שאני מרביץ. אני מרגיש שאני מרביץ לעצמך, אבל לא קיים בשבילי. אני טוען שכל מה שלא טוב לך בחיים, אתה גורם לזה. אתה רוצה את זה בכלל. אתה גורם לעצמך לרצות את זה. עוד פעם, אז אני... בוא נפשט. היום היה משהו שהצבן אותך מהבוקר, או שאתה בודה כבר, או שהוכתרת כבודה. משהו, אפילו הכי קטן, אפילו יתוש. כן, כן, פועל שלי, הצבן אותם, ושצריך לעבוד שחת טיפולים, לא? יפה, הצבן אותך. אוקיי, הצבן, יפה. עכשיו... אני רוצה... לא משנה, קצת עצבן אותך. אוקיי. אוקיי, עכשיו בעיקרון, אתה צריך, יכול, מומלץ, שתגיע למצב שאתה יכול ליהנות מזה שהוא עצבן אותך. נגיד, איזה כיף שהוא עצבן אותי, הלוואי מחר עוד פעם. איך הוא יעשה את זה? אני מסביר לך מה אני מוכר, זה המוצר, המוצר. אתה רוצה שאני יכול לבוא למצב, סיטואציה מסוימת, שהיא קיימת בשטח, ואני אצטרך להגיד, וואלה, תזמין לי עוד, תזמין לי עוד, ואני סבבה, הכל טוב, בחורצ'יק, תמשיך לשבור לי את הראש, הכל טוב. אתה לא הבנת אותי. אז מה אני הבנתי?
אז אני, אתה פספסת מילה, הייתה מילה ספציפית. אני יודע שאתה לא שומע, אבל הייתה מילה שאמרתי, ואמרתי, שים לב למילה הזאת. נגיד את זה 100 פעם, אולי ייכנס. זה בלוק, קיר, בלוק. אני אומר, אני לא אומר שאתה צריך ליהנות מזה שהוא מעצבן אותך, אתה לא צריך ליהנות מזה. אתה צריך להיות יכול ליהנות מזה. יכול, באופציה. אז אתה יכול להגיד, בא לי לחוס עליו, אתה יכול להגיד, בא לי ליהנות מזה. אתה יכול, רגע, שים לב, אני לא מלמד אותך להגיע למצב שאם הרביצו לך, תיתן את הלחי השנייה. אני מלמד אותך להגיע למצב שאם הרביצו לך, אתה יכול להגיד, וואלה, היום בשביל הכיפות, בוא ניתן לו עוד לחי. אתה יכול להגיד, מה פתאום, עכשיו ניתן לו רסיה. אתה מבין? אני רוצה לתת לך שתהיה לך יכולת רגשית, מנטלית, שכלית, יכולת, שאתה יכול להגיד, מה בא לי היום? הוא נתן לי סתירה, מה בא לי לעשות עכשיו? אתה צריך לשנייה? או לתת לראש. או לתת לראש. כן, כן, כן. עדיין, אבל אתה לא מזמין את זה. איך אתה מגיע לתחושה שאתה מזמין? אל תזמיני את זה. אל תזמיני שום דבר. אני מסביר לך מה אני מסביר. עוד פעם, אני לא מלמד אותך להגיע למצב שאם אתה שודד, שאם שודדים אותך, שאתה אומר, טוב, תשדדו. אני מלמד אותך להגיע למצב... אני מלמד את התפיסה שלי שאומרת במתייחס למצב, אני יש לי כזכות, כביכול של זכות בחירה. אבל אני שואל אותך שאלה ספציפית, אם נגיד עכשיו שודדים אותך. אז אני יכול להגיד... האם אתה באמת יכול להתחבר למחשבה שאומרת איזה כיף הרבה שישדדו אותי יותר? אתה באמת מסוגל לדמי את עצמך חושב כזאת מחשבה? אני דווקא מסוגל לקבל את המצב כרגע בנתון שאני נמצא בו כרגע. אני שואל שאלה, האם אתה... אני שואל שאלה ספציפית. האם אתה מסוגל לדמיין את זה ששודדים אותך? אתה יכול לדמיין את זה? זה לא, זה גם בפעל היה. אוקיי. נגיד שעכשיו אתה מדמיין ששודדים אותך, מה אתה מדמיין את עצמך עושה? מה? לא נותן להם. או מגיב. או נכנע, תלו בסיטואציה כמה הם, כן. או תלו איפה אני, כן. לא יודע, באיזה סיטואציה מזוכנת. כן. הכל בדמיון, לפי התפיסה שלך. רגע, אבל בדמיון שלך, האם אתה מסוגל לדמיין אופציה ששודדים אותך? אתה אומר, וואלה, איזה כיף, כל כך חיכיתי לזה? עד הסוף שישדדו אותי, עכשיו אני לא אומר כלום, הלוואי שישדדו אותי, הלוואי שירגו אותי בזה. גם זה במימון, איך אני אעזור לך? לא, אבל אתה באמת יכול לדמיין את עצמך במצב כזה? אני יכול לקבל אחד שחסר כלום ויבוא ואני מודע אליו. לא, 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 לא חסר כלום. ולדעת, אבל אני אומר לא. והוא שאני שונא אותו, אני לא אתן לו ללחם איתו. האם אתה מסוגל לדמיין שהוא שאתה שונא אותו? ייקח מנגד, לא, אין שם. שיקח, אבל שאתה תגיד איזה כיף, כל כך חיכיתי. אני לא שם לתת לו לסולה שלי לבוא לקחת לי כאן מצב הזה בצורה. אני רוצה להסביר עוד פעם. אני נגיד הולך ברחוב. עכשיו, אני יכול לדמיין את עצמי נופל. הולך, נגיד נפלתי, נגיד אני יכול לדמיין את עצמי הולך ברחוב, נתקל באבן ונופל. עד כאן אני יכול לדמיין, אבל אני יכול לדמיין את עצמי נתקל באבן ונופל וקם, ואני יכול גם לדמיין את עצמי נתקל באבן ואומר, אני לא רוצה יותר לקום, זהו, עד כאן. שבוע יעזרו לי. לא, שלא יעזרו לי, אם אני רוצה להישאר פה, לא רוצה לקום. לא הולך. לא רוצה לקום. ככה אני רוצה להישאר. אני אסביר עוד, ואז בזמן אמת, אם אני נופל, אני יכול לבחור מה בא לי לעשות, מה בא לי לעשות, לקום או להישאר? אתה אומר, לא, מה אני יכול להישאר, אתה צריך לקום. לא, לא צריך לקום, אני יכול להיות, אני יכול לקום או יכול לקום. אני מבין את מה שאתה אומר, תיאורטי. הלכה למעשה יהיה מאוד קשה ליישם את זה. עוד פעם. אני אסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם. אבל בסיטואציה הבעייתית... אני אסביר עוד פעם. אני אפספס פה משהו. ברור, אני אסביר עוד פעם. הנה בשבילך. עכשיו תקשיב. בוא נגיד שאתה עכשיו השעה 22:00. ופתאום עוברת לך מחשבה בראש... אולי שכחתי לסגור את הדלת של המחסן. אתה בדיוק על הדברים הנכונים. כמו שיטה שאני דעיה שם. לא סגרו אותו, אבל בידעתי, אל תדאג. בוא נניח שעובר אתך בראש מחשבה, אולי לא סגרתי את המחסן. עכשיו אתה, אם עובר אתך המחשבה הזאת, בוא נגיד שאתה שומע איזה סירנות או משהו מתקרבות. לא יודע, אבל נגיד, כי יש עכשיו פרסומת ברדיו, על אחת שמזמינה, היא כאילו שהיא מתאמת עם השודד, באיזה הוא יגנוב אותה. אז כאילו זה פרסומת לחברת ביטוח, שאומר, מה, אתה לא יכול לתאם עם השודד, מה אתה יגנוב אותך, אז לך תעשה ביטוח. אני אומר, תחשוב שעכשיו אתה מישהו מתקשר, ואומר לך, אתה יודע, אלה עכשיו הולכים לפרוץ.
אליך. עכשיו, האם אתה מסוגל לדמיין את עצמך, שאתה אומר לו, עזוב, טוב מאוד שיפרצו, חיכיתי לזה? כן. לא, לא בקטע בשביל הביטוח. לא בשביל הביטוח, אתה אומר, אין לי ביטוח. בלי ביטוח, אתה אומר, אם יש ביטוח, לא, אני אעשה לך בהפוך על הפוך, שאתה אומר, תראה, יש לי ביטוח, אז בשביל מה שיפרצו, בוא נלך שלא יפרצו. אתה אומר, לא, אין לי ביטוח, זו הזדמנות טובה לאבד את הכסף. איזה מזל, כל כך חיכיתי לזה, עכשיו אני יכול לאבד הכל. אתה יכול, אתה מסוגל רגשית להיות בבסיס, אתה מסוגל רגשית לאהוב את זה ששודדים אותך? קשה, אתה יודע שאני עובד איתך כמו שאתה משהו לשם הזה וזה לא תופס את ה... בסדר, זה כבד. רגע, רגע, עכשיו אני מסביר עוד פעם, רגע, אני מסביר עוד פעם עכשיו. עכשיו, רגע, אני לא אומר שתהיה מסוגל להגיד לא אכפת לי. אני אומר שתהיה מסוגל להגיד טוב מאוד. אני זה שיקחו לי. טוב מאוד, חבל שלא עברו פה קודם לקחת המפתחות. הייתי חוסך להם שלא יזיהו. אבל בזמן אמת מה קורה, נגיד והוא יגיד כן. אז זהו, הוא היה איתי באיזה ספר. נגיד הוא יגיד כן, אני מתקרד נכון, תכלס שזה קורה. יחסית, אה? אני יכול להמשיך את המשפט לעשות את הקשיבו. אני לא מצפה מהבן אדם לכלום. למה לא? ככה. עכשיו בוא נמשיך. אני לא מצפה ממך שכשישדדו אותך, שתגיד להם, קחו את המפתחות. לא מצפה לזה. אני מצפה לזה שכשישדדו אותך, שתהיה מסוגל להגיד להם, קחו את המפתחות, ותהיה מסוגל להגיד להם, אני יורד. שתהיה מסוגל להחליט, האם אני רוצה לראות, או רוצה לתת להם את המפתחות, או רוצה להתקשר אחד עם כסף. אז מה לא בסדר שעניתי שאני יורד? עוד פעם. החלטתי לראות. נכון, אבל החלטת לראות, והרגשת שאתה חייב להחליט לראות. האם הרגשת, אני יכול בכלל לתת להם המפתחות ורק בא לי? זה שאתה מדבר על... תן לי להמשיך אותה. האם הרגשת... שאני יכול להגיד רגע, אני יכול עכשיו, אתה אומר רגע, מה האפשרויות שלי? אתה אומר, אפשרות אחת זה להתקשר, מה האפשרות שאני לראות? מה עם האפשרות של לתת להם המפתחות? אז אני רוצה שלך עוד אפשרות. רגע, אתה מבין מה אני טועה? רגע, אני לא רוצה להביא אותך למצב שכשישדדו אותך שתגיד לו, קח את המפתחות. זה אצל הסלינים עושים, אצל הבודהיסטים, אלה שבמדיטציה, אומרים לך, תתבונן. תקח את הגלימה שלי, תשאיר אותך. בסיפורים על בודה מספרים, לא על בודה ספציפי, על השכנים שלו וזה, מספרים שהוא ישב במדיטציה, אז אמרו לו זה, ושברו לו את הרגליים והוא לא קם. זה סיפור, זה כאילו כמודל לחיקוי. שאפילו שישברו לך את הרגליים, אל תקום. אני רוצה לראות את זה שתעקוץ את הדבורה ולא יקום. לא שישברו את הדבורה, תעקוץ. שיתו שזאת לא יקום. אני ראיתי אותם, לא קמים שיש שיתו, זה בסדר. לא משנה, גם אם הוא... דרך אגב, אני יכול להראות לך אחד כזה. אני יכול להראות לך אחד כזה. כן, בית קברות. עוקץ אותו, יורק עליו, בועט, בו כלום לא זה. מה שאתה מדבר, אתה... רגע, אוקיי, כן, מה אתה רוצה להגיד? מה שאתה אומר בעצם, זה לראות את הדברים, זה לראות להיות באחד, מה שאני מבין, לראות את כל הדברים, אותו דבר בדיוק. וזה אותו דבר בדיוק. אתה רוצה להקצין עוד קצת, שזה לפני, שאתה אפילו לא רואה את הדברים. לא, בסדר, זה בעצם השווה. אני אומר, כששודדים אותו, הוא חווה... מחויב שאני רוצה שלא ישדדו אותי, עכשיו השאלה רק מה אני עושה עם זה. אבל אין אותה אופציה, רגע, מי אמר שמחויב שלא ישדדו אותי? אולי אני בכלל, אולי יותר טוב שישדדו אותי. מה פתאום, אני משוגע? אוקיי, אז תסבול מזה ששודדים אותך. זה לוותר על האופציה... למה לוותר? אני מסביר לך, עוד פעם, אני רוצה להביא את הבן אדם למצב, שכששודדים אותו, הוא לא הולך ונותן מפתחות. הוא הולך ומחפש את האקדח, אבל... הוא עושה את זה מיץ', הוא עושה את זה כשיש לו את היכולת להגיד להם, למה אתם שולדים אותי? בואו שתו אצלי קפה, ניתן לכם את הכסף. כן, אני רציני איתך. אני רציני, אני יודעים גם מה הוא. זה נקרא להיות אלוהים. זה רציונלי, איזה אלוהים? אלוהים יכול להגיד מה שאתה רוצה, נכון? גם מי שמגיב בצורה הזאת הוא גם אלוהים, וזה שבא לקחת הוא גם אלוהים. אתה לא מבין שהחיים האלה זה משחק, זה הבעיה שלך. אתה אומר, מה פתאום הוא שודד אותי, איזה משחק? עד כאן, עד כאן המשחק. אני צריך להביא על המשחק את התחיל שלי? אז הבעיה שלי באה על איזה תגובה כזאת. כמו שאמרת על האות באותו יום, אתה מתלונן כי שם אותך בתפקיד להתלונן על עצמך. היית רוצה יכולת כזאת? שמה? האם היית רוצה שתהיה לך את האפשרות לבחור מה אתה עושה? בטח. אתה היום, אם שודדים אותך, אתה מרגיש שאתה חייב להילחם בזה. אתה לא מרגיש שאתה יכול להחליט, רגע, בא לי להחליף תפקיד, עכשיו בא לי להיות זה ששודדים אותו ובא לי שישדדו אותי. לזרום איתם. אתה לא מרגיש שיש לך את היכולת, אתה אומר, אני חייב להילחם בהם. אבל בסדר, אני מקבל את מה שאתה אומר, אבל הכל... רגע, זה נכון עובדתית. מה? נכון עובדתית. עובדתית, כרגע אתה לא מסוגל לדמיין את עצמך. נותן ככה בלי סיבתים.
זה המניה כזה שרצה לשדוד אותך וזה, הוא בא לשדוד אותך אצלך בבית, דום שישי, ואתה אומר לו, למה אתה מתאמץ? בוא נדע לך, אבל אני הרבה אקח ממך אחר כך כפול, אז זה גם... לא, שאתה אומר לו כך, לא, שאתה אומר לו כך, ואת השאר אני ארוז ואיתן לך, אני אתן לך את הכפול. הוא מסוגל לדלות את שכר שמנצלים אותך. מה, השתגעת? מה זה השתגעת? דיבר לי פרד על הגאווה. רגע, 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 אתה רוצה, אתה רוצה, שנייה, תקשיב עוד פעם. זה לא משקל. תקשיב עוד פעם. אני לא... מה, עכשיו כמו שהוא יושב בבית ואני אקח לו דברים ולהגיד לי, לא, קח פה. לא, אני אגיד לך, לא, אל תדאג, אני אתקשר להובלה. אני אעזור לך לעבוד. אני רגע רוצה להסביר לך עוד פעם. אני לא מצפה ממך... שזה מה שאתה עושה. שבפועל... זה יעשה. אבל בתחושה הפנימית שלי... אני מצפה, ואני גם מצפה שתגוון. ברור שאני צריך גם, אני לא יודע... לא, ברור שאני. אני מצפה שבתחושה שלך, בלב, אתה בלב שלם נותן לו, אומר לו, כך הכל עכשיו. בלי סיבה, בלי תנאים, בלי שאלות. מה אתה רוצה? כך, כך, גם אותי עובד אצלך לנצח, עד המוות. שבתחושה, אתה באמת מח, אין לך שום בעיה עם זה. ומתוך זה אתה הולך ללחם, אם אתה רוצה. אני גם יכול להתקוע. רגע, רגע, מה הבנת אותי? הבנתי שאני יכול לתת לו את כל כולי, כולל את מה שהוא רוצה, רק בתחושה שלי, לא בהלכה למעשה. לא, בהלכה למעשה זה מה שאתה רוצה. אבל אתה יכול להתעקוע פה לפי התפיסה שלי, בקטע שאני רוצה להגיד את זה לעת, ומנסה לחשוב את זה. אתה לא מצליח. לא, ואז אני מפחד מהקטע שהוא יממש את הפוטנציאל הזה. שהוא יגיד לי רק רגע, אתה יודע מה, אתה רוצה טוב, אני לוקח. אז אני אגיד, לא, לא, זה אומר שאתה לא באמת, זה אומר שאתה מתכוון באמת. כי הלב לא מאחוז. אתה צריך להגיד, אתה תגיד לו טוב טוב, אם אתה מתעקש, אז יאללה, ככה, לא אכפת לי. אני מסביר לך עוד פעם, אני לא, אני לא מצפה, תרכז, אני לא מצפה להביא אותך למצב שכשמרביצים לך, שתגיד לו תן לי עוד. אני מצפה להביא אותך למצב שכשמרביצים לך אתה נלחם, ובלב שלך אתה אומר, אולי שירביץ לי עוד קצת. שבלב שלך אתה מבחינתך אומר, וואלה, שירביץ לי עוד קצת. מה אתה אומר? מה הבנת? אני צריך להיות ב-100% בהרגשה שלי, לתת את הדבר ב-100% כאפשרי לאותו אובייקט. אבל לא הלכה למעשה בתהליך הממשי. לא לממש את זה הלכה למעשה, אבל להרגיש את זה. אל תתפס לי מה אתה מממש. אני רוצה שבחוויה שלך, אתה תחווה שיש לך בחירה חופשית. שאתה יכול לבחור מה אתה עושה, כי כיום אתה לא בוחר מה אתה עושה. אם אתה רעב, אתה מרגיש שאתה חייב לאכול, השאלה מתי. דוגמה, נגיד שאתה רעב, אתה מרגיש שאתה חייב לאכול. אתה רק אומר, רגע, מה נאכל ומתי? קרה לך פעם שהיית רעב, והרגשת רגע, אולי אני לא אוכל עד שאני אמות. חשבת על האופציה הזאת פעם? נגיד שאחר אתה רעב. נגיד שאתה רעב עכשיו, מה ההתלבטות שלך? זה מתי לאכול ומה לאכול. אבל האם אתה גם מתלבט האם לאכול? כן. אתה אומר, אולי בוא לא נאכל בכלל וזהו? כן, עובדה, נכון למעשה, שאני לומד איתך עכשיו, אז אני לא אוכל היום. אני הולך הבית, נשאר בלי אוכל. אבל אתה לא... שקלתי, כי יש סיבת... לא, אני שואל, האם שקלת להפסיק לאכול סופי? לא, אין מצב. אה, יפה. כי זה תהליך קיומי שלי. יפה. אז האם שקלת לוותר על התהליך הקיומי הזה? אם שקלת, מה נשאר לי? לא נשאר כלום. אני אדבר אתה דואג לו? לא, אני דואג לעצמי. אני שואל עוד פעם, כשאתה הולך לאכול, אתה מבחינתך מרגיש שאתה חייב לאכול, השאלה רק מה לאכול ובאיזה שעה. אבל אני אומר, האם עברה לך פעם המחשבה שהרגשת רעב, אמרת, וואלה, אולי זה הזדמנות טובה לסיים את הסיפור, בוא לא נאכל יותר. טוב, אתה ראית את זה, אני רוצה, נתת לי אולי. אבל יש, אצלי יש עוד הרבה דברים שאני רוצה לסיים את הסיפור. אני מסביר לך עוד פעם, אתה אוכל, כי אתה חייב לאכול. כי זה הכרח קיומי שלי, לא בשביל האחר. אני אסביר לך עוד פעם. מה אני אוכל? אתה, כשאתה ניגש לאכול, אתה מרגיש שאתה אוכל כי אתה חייב לאכול. אתה רק שואל מתי אני אוכל. כן, אבל אני חייב לאכול, הוא בא לפניו הקיום שלי. אוקיי, אתה אוכל כי אתה חושב שאתה חייב להיות קיים. כן. ואם אני לא אוכל, אז אני לא אהיה קיים.
אז אני רוצה להביא אותך למצב שאתה יכול לבחור האם אני רוצה להחליט לאכול, או שאני בא לי להגיד לא בא לי לאכול, יותר סופי, לא אוכל יותר. עכשיו הוא כיפור עד המוות. שתהיה לך את האופציה, אתה יכול לאכול, אני לא אומר לך אל תאכל, אני אומר לך אבל שתאכל מתוך מקום שאתה אומר איזה פסה שאני אוכל, לא רוצה לאכול, אני מוותר על ההנאה שבלמות מרעב. אז עוד הפעם, אז איפה החוויה הזו של מה שאני כן מרגיש ולא מייסד? אז זה תיאורטית רק. נכון, ואתה צריך לוודא שבאמת תרגיש את זה למרות שאתה לא מיישם את זה. עד כדי... תראה, אתה צריך בסוף, תראה, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שאתה כיום סוג של עבד, אתה משועבד לרצונות שלך. זאת אומרת, אני חייב לאכול, חייב להיות בריא, חייב זה, חייב זה, חייב. אני רוצה שתגיע למצב שכשאתה רעב, אתה יכול להגיד, וואלה, לא רוצה לאכול. וכשאתה אוכל, אתה אפילו מצטער על זה שאתה אוכל, אתה אומר, איך פספסתי את ההזדמנות למות מרעב? וזה נראה חשיבה חולנית. אז מה? עכשיו בוא נתחילים. עכשיו, איך מגיעים לזה? איך מגיעים לכזה דבר? זה נשמע מאוד פשוט. מתחילים להפעיל את השכל. איך הופכים להיות משוגע? אני יודע שמשתמשים בשכל. אם תשתמש בשכל מספיק, אתה תהיה משוגע. זאת אומרת, תחשבו שאתה משוגע, ובאמת תהיה משוגע. עכשיו בוא נתקדם. כל מה שצריך לעשות זה לשאול את עצמי, לשאול את עצמך, למה אני לא רוצה את הדבר? למה אני לא רוצה לצאת? לא, למה? אז את עושה כן, מה, כאילו הבנת כבר. אני עושה... אם תמצאי תשובה לשאלה למה אני לא רוצה לסבול, זה ייתן לך את האופציה להחליט, וואלה, היום אני רוצה לסבול. ופעם, אם תמצאי את התשובה... לא הצלחתי להעמיק בעד הסוף. אני יודע שלא הצלחת, לכן אני אומר לך שצריכה לעשות את זה. שאלת אותי בדרך מה צריך לעשות, לא? נכון, בוא נעשה את זה. אוקיי, את לא רוצה לסבול? מה את הכי לא רוצה? מה פתוח לא? אז מה? לא הגיוני לי שאני צריכה לסבול, זה לא, לא, לא נתפס לי, זה כאילו לא נתפס לי. אז לסבול זה רק כי זה לא הגיוני? מה, את אחראית על ההיגיון? זה לא הגיוני, מה קרה? לא, זה כאילו לא... לא, אבל כאילו, כל החיים יש לי תחושה שלסבול זה לא הגיוני, אין פה היגיון בלסבול, יש פה היגיון... מילא לענות, זה הגיוני לסבול? זה לא הגיוני, פשוט אין אפשרות כזאת כאילו. לא הבנתי את התשובה למה ששאלתי. בסך הכל שאלתי למה את לא רוצה לסבול. מה התשובה לזה? כי... זה לא הגיוני. ואז? אז מה אם זה לא הגיוני? אם זה לא הגיוני, אז למה... כאילו מה? יש פה איזשהו היגיון. תקשיבי. אוקיי, אז... אני תופס... אני תראי, בעיניי את בן אדם חכם. איך אני יודע שאת בן אדם חכם? כי כשאת משמיצה מישהו, את אומרת, הוא לא הגיוני, הוא לא הגיוני. זאת אומרת, את כל כך חכמה, שאת לא מסוגלת להעלות את זה. זה לא הגיוני. מה פתאום? אני חכמה, זה לא הגיוני. אז איך החמיים? בוא ננסה ללמוד ממנו משהו. אוקיי, אז בוא... היא כל כך חכמה שהיא מוכנה לסבול תמורת זה שהיא לא תתחבר לדברים לא הגיוניים. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו בוא נתקדם. כי היא אומרת, למה שאני אסבול? אבל זה לא הגיוני. זאת אומרת, בגלל שזה לא הגיוני, היא מוכנה לסבול. כי אם את אומרת, לא אכפת לי שזה לא הגיוני, אז היא לא הייתה סובלת. היא אומרת, לא, אבל זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. אני חושב שזה זה. אז זה לא באמת שהיא סובלת. כן? אין לי מושג. היא צריכה להחליט. אבל אם היא גאה לא הגאה, אז היא לא סוגלת. אנחנו עכשיו מתחקרים אותה. אוקיי. היא צריכה להוציא את התשובות. תוציא את התשובות. תוציא את התשובות. אוקיי, אז תשאל. נשאלתי אותך למה את לא רוצה לסבול, לא קיבלתי תשובה. תראי, אני יש לי את הכפתור. תקשיבי, יש לי כפתור. אם אני רוצה, תקשיבי רגע. כמה תשובות יש לי? לא, חכי, מה שאת רוצה, תתני תשובה אחת שתענה. יש לי כפתור כזה. אבל את צריכה לשכנע רק שאלה אחת את צריכה אותי. למה את לא רוצה לסבול? אני יכול לחוץ, לחוץ. כל הסבל מפסיק לך. אוקיי. רק כושר. רק אהבה, שמחה, אמא שלך אוהבת אותך כולה. אז למה? רק תסבירי לי למה את לא רוצה לסבול. אם תשכנעי אותי, אני מפרק את ה... אני ישר לוחץ בכפתור, זה עושה את זה. למה את לא רוצה לסבול? תגידי לי, מה יש לך? כי זה לא... אין אפשרות כזאת. אין אפשרות כזאת. בית משוגעים. לא, כי אין אפשרות. הוא אומר, עודפים אחריי. אתה אומר, מי רודף אחריי? מה, אתה לא רואה? הוא אומר, חלה, אני לא רואה. כי אין אפשרות כזאת. המשוגע בא לדוקטור. אין אפשרות כזאת. ואת, משוגע. המשוגע בא לדוקטור. הוא אומר לו, דוקטור, עודפים אחריי. הוא אומר, מי רודף אחריי? הוא אומר לו, אבל אף אחד לא רודף אחריך.
לא, אין אפשרות כזאת, אין אפשרות כזאת, הם רודפים אחריי. אמרו, לא, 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 הם לא רודפים אחריי. אני אשאל אותך פעם, אבל למה את לא רוצה לסבול? שאלתי שאלה פשוטה, בסיסית, ממה? את רוצה להרגיש רע? אני... אני מנסה להבין למה, תראי. היא מתקדמת לסיטואציה. אני מרגישה עכשיו מצחיק מולך. תקשיבי, אני לא צוחק, אותי זה עושה עצוב. תקשיבי, אני שאלתי שאלה פשוטה, למה את לא רוצה לסבול? אין לך תשובה? הנה, היא צוחקת. תקשיבי, אנחנו עכשיו נעשה הפסקה ונחדש תשובה. ואת תמציאי תשובה. ואם לא תמציאי תשובה, תמשיך להסבול.